תרגיל הברכה אל השמש, או בסנסקריט סוריה נמסקר, היא סדרה תנועתית דינמית המתמקדת בחימום הגוף, חיזוק וגמישות השרירים והעצמות, והגדלת טווח התנועה במפרקים. היא משמשת כתרגיל התחלתי נפלא לפתיחת היום, או כחימום לפני תרגול תנוחות היוגה. התרגיל מגביר את זרימת הדם, מפחית רמות מתח, ומעלה את רמת האנרגיה בגוף. את הכניסה לתרגיל נבצע כשאנו עומדים זקוף עם רגליים צמודות בקצה המזרן. את הידיים נצמיד בעדינות לצידי הגוף. ניקח שאיפה ונשיפה עדינה ונביא את הידיים לתנוחת תפילה בין המסטה. בשאיפה ניקח את הידיים קדימה ולמעלה ונטה את האגן מעט לאחור. ובנשיפה ניקח את הידיים בתנועה ארוכה ועגולה קדימה ולמטה עד למגע של הראש עם הברכיים. במידה ומרגישים מתח, ניתן לכופף מעט את הברכיים על מנת להקל על הגב. מכאן, בשאיפה ניקח את רגל ימין לאחור, נניח את הברך על המזרן ונטה את הפנים בעדינות למעלה. תוך כדי עצירת נשימה, נעביר גם את הרגל השנייה לאחור ונחזיק את הגוף בקו ישר אחד. בנשיפה נוריד את הברכיים וניגע עם החזה והמצח במזרן, ובשאיפה נעלה לקוברה כשהגב מתוח לאחור בעדינות וכשחלקו התחתון של האגן נשאר על המזרן. בנשיפה נרים את הישבן גבוה למשולש, נשאיר את הגב ישר, ובמידה ויש צורך, נכופף מעט את הברכיים. בשאיפה, נעביר את רגל ימין לפנים, כשהברך השנייה על המזרן, והמבט עולה למעלה. בנשיפה, הרגל השנייה מצטרפת, תוך כדי הצמדה של הראש אל הברכיים בעדינות. בשאיפה, נעלה בתנועה ארוכה ועגולה למעלה, נמתח את הגוף ונטה את האגן בעדינות לאחור, ובנשיפה נשחרר. לפני תרגול תנוחות היוגה, מומלץ לבצע כ10 מחזורים של התרגיל, תוך החלפת הרגל המובילה בכל מחזור. בהצלחה!